אני אומר, כמה ימים לפני זה אמרו לי, תצטרף לליכוד, תהיה שר. מי אמר לך? מישהו שהוא מקורב מאוד לנתניהו, ואני אומר לך כבר גילוי נאות, שנייה אחת, גילוי נאות, אני אפילו לא יודע אם נתניהו יודע מזה. אמרתם אין על מה לדבר. עוד אנחנו עושים לבאר שבע, מצלצלים אליי ואומרים, מדובר להיות בשר ביטחון. 40 דקות אחרי זה, טלפון נוסף. שר ביטחון וממלא מקום ראש הממשלה, טוב את זה. שר הביטחון, ממלא מקום ראש הממשלה, ואחראי על המסע ומתן עם הפלסטינאים כשתוגש תוכנית המאה, ועכשיו תשבור את ההגה, סע לירושלים וחותמים היום בשלוש. זה הסיפור. אמרתי, אין שום סיכוי. על זה שהסתכלנו, בחנו את ההצעה, אני לא מצטער, כי אני אמרתי לך שאני אבחן כל הצעה, מכל גורם, גם הרבה יותר עוין, גם הרבה יותר עוין, אם אני חושב שזה לטובת מדינת ישראל.